הפרוד שלי. אז היום אני אחזות לכם לוק של מאושן, עדין, עם אודם מהמם מאנסטסיה, שאני פשוט כאילו אוהבת, בוא נוכל לספר לכם אפילו כמה. בסרטון הזה הלכתי להשתמש בצלליות של OPV, שדיברתי עליהן בהול האחרון שלי מספורה. את החברה הזאת ספציפית אין אותה בספורה, הזמנתי את זה מהאינטרנט. אני אשאיר למטה בקופסת המידע לינקים ומחירים אם במקרה ותחליטו לקנות את זה. זהו, אני ממש מקווה שתהנו ותלמדו משהו חדש. אני אוהבת אתכם, ביי! אוקיי, אז כמו תמיד אני הולכת להתחיל קודם עם קונסילר על העפעף במקום פריימר. אם אתם מעדיפות פריימר, בכיף, אני מעדיפה קונסילר. עכשיו יש פה קונסילר של מייבלין, הפיט מי. ובשביל לקבע את הקונסילר אני אשתמש בפודרה השקופה של קט וון די ומבשת השטוחה של ריל טקניקס. אני לוקחת ממש ממש מעט רק בשביל לקבע את הקונסילר שלא יהיה לי, שזה לא ישקע בקמפוטין. אני חושבת שיש לי פלטה של OPV, אני הולכת להתחיל עם הצללית הזו ומברשת M503 של מורפי. אני הולכת להניח את הצללית הזאת בדרך טיפה שונה מבדרך כלל. אני הולכת להתחיל קודם עם שטיפה קלה כזו, ואז במקום לעגל פה אני הולכת לעשות יותר זווית בצורה כזו, טיפה יותר לחדד את הזווית החיצונית. עכשיו אני בעצם חוזרת על אותה פעולה כל הזמן עם צבעים טיפה יותר כהים כמו בסרטון של המאושן, אבל הפעם אני רוצה יותר לחדד את זה. האמת שראיתי את הטכניקה הזאת באחד הסרטונים של Last Relax, היא גם עושה סרטונים פה ביוטיוב. אני אשאיר לינק, אם תרצו לראות אותה, היא יוטיוברית אמריקאית מלוס אנג'לס, אלופה. פשוט רציתי לנסות את השיטה הזאת גם, כי זה היה מדהים שהיא עשתה את זה. וואו, התעלפתי. עכשיו עם אותה מברשת אני לקחת צבע טיפה יותר כהה, הצבע מתחת לצבע שהשתמשנו בו קודם. וגם אותה תנועה, פשוט טיפה יותר צמוד עכשיו לעפעף. כל הזמן יורדים טיפה יותר קרוב לעפעף. אני עוברת לצללית חומה כהה נוספת, הצללית הזו. אני עוברת ל-M330 ממורפי, שוב עם אותו צבע כהה וטיפה צללית שחורה. אני מקהה את הזוויות החיצוניות של העין שלי, גם באותה זווית של טשטוש כמו מקודם, אבל שוב יותר קרוב לעפעף. הפעם לעפעף שלי אני הולכת להשתמש בצללית האמת מת. לא בא לי היום להצמצים, אני לא יודעת מה קרה, אולי אני חולה, אולי יש לי חום, אני לא יודעת. איך להשתמש בצללית הזו? עוד פעם, אמרתי שיהיה לזה מראה כמה שיותר טבעי, אז כמה שאפשר. אני משתמשת במברשת מספר 9 מ-BH Cosmetics ומניחה את הצללית על עפעף. ולאיילנר אני חושבת באיילנר טוש של קט וון די, כמובן. עכשיו אני לא עושה זנב וכל זה, אני לא מעוניינת בשביל לוק הזה. אני הולכת לסיים את שאר הפנים שלי עם מייקאפ וקונסילר, ואני אחזור לסיים את העיניים ולהצללות, צומק, וכו' וכו'. הנחתי מייקאפ וקיבלתי את הקונסילר שלי, ועכשיו אני הולכת לעשות צללות. אני הולכת להשתמש, אהבתם כבר? אני הולכת להשתמש מברשת מספר 1 מ-BH Cosmetics, פשוט יש לה זווית חמוזה כזאת, ופלטת קונטור של קט וון די. להשתמש בשני הגוונים האלה. ככה בלסת, קצת על המצח. לסומק אני אשתמש בפלטה המהממת של בקה, אני אשתמש בסומק הזה, פשוט בין הדברים הכי יפים שהשתמשתי בהם. ואני אשתמש במברשת סומק של ריל טקניקס. ולהיילטר, אני הולכת להשתמש בהיילטר המטורף הזה, פשוט ענק בגלל שהפנים שלי בערך, של Wet n Wild. הוא מדהים.
אני חושב שאתה מניפה אנונימית שלי. זה להבריק לי את הצורה. רואים את זה מהממו? עכשיו, בשביל לסיים את העיניים אני הולכת להניח מסקרה. אני הולכת להניח במסקרה של אסנס, אני חולה על המסקרה הזאת. זה ה-Lash Princess Volume Mascara, אני בטוחה שכולכן מכירות אותה. היא לא יקרה והיא מושלמת. עכשיו אני הולכת לקחת את סמולדר של מק, שזה פשוט עיפרון שחור, ולתחום את הקו מים התחתון שלי. אני לוקחת את E20 מסיגמה, פשוט מתבשת קטנה ושטוחה. ואני חוזרת פחות או יותר עם אותן צלליות על הקו מים התחתון שלי, עם הצללית הזו. אני מתחילה לתחום את הקו מים התחתון. ועם הצבע החום הכהה האחרון שהשתמשנו בו, אני גם תוחמת את הקו מים התחתון. ולאודם אני הולכת להשתמש באודם הליקווי ליפסטיק של אנסטסיה בברלי הילס. זה הצבע שלו, קוראים לו אליסן. הוא מושלם, דיברתי לה בהול שהוא חדש כאן איתו עכשיו ואני מתה כבר לנסות אותו בסרטון. מה זה יפה, כמעט הצבע של השיער שלי. וזהו חברים, סיימנו, אני ממש מקווה שנהנתם ולמדתם משהו חדש. אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה, וכמובן להדליק את הפעמון כשתדע שלא תפספסו אף סרטון אף פעם. אז זהו, תגידו לי בתגובות מה חשבתם, אם אהבתם, אם התחברתם ללוק הזה. וזהו, אני אוהבת אתכם, אני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!